עיר פעילה ובריאה, עיר שבונה אצטדיונים, ועכשיו גם מביאה בפעם הראשונה בארץ פסטיבל ספורט. אני חושב שבתור העיר שיש לה את פסטיבל הסרטים המרשים ביותר שיש בישראל, פסטיבל הסרטים שיש לו שם בינלאומי, ועיר ששמה את הספורט במרכז מכמה אופנים, גם בהיבט של המתקנים, יש לנו, בואו נעזוב רגע את סמי אופר שעומד להיות האצטדיון היפה ביותר בארץ, יש לנו את היכל הספורט שחוץ מהקירות שלו הוא כולו חדש ומקסים והכי מודרני בעולם, ואנחנו, אני חושב שהשילוב הזה, ביחד עם כל הפעילויות השוטפות שעושה רשות הספורט, אם זה מרוץ חיפה, ואם זה עכשיו הטריאטלון, ואם זה אליפויות בינלאומיות, לא חושב שהרבה יודעים, אנחנו אחרי אולימפיאדת לונדון 2012, אליפות העולם במפרסי 470, שזה ענף אולימפי, האחרונה לפני ריו 2016 תהיה בחיפה. עיר שכל הזמן עושה פעילויות ספורט, שם את הדגש של הספורט העממי, כי בספורט המקצועני, ברוך השם, יש לנו את שחר ואת יואב קץ ואת ג'ף רוזן, אז אנחנו נותנים להם להתעסק עם המקצוענים, ואנחנו עם העממי, אנחנו גם נותנים להם את הפסיליטיז, אם זה סמי אופר ואם זה חל הספורט. אז מצד אחד יש לנו את הספורט, מצד אחד יש לנו את פסטיבל הסרטים, השילוב של פסטיבל סרטי ספורט, הראשון ולא האחרון, אני בטוח. אנחנו רגילים להרבה פסטיבלים, אבל פסטיבל ספורט זה קצת שונה. זה קצת שונה, אבל הגיע הזמן, מי שמכיר את ראש העיר, אז הוא עוד מעט את כל הפסטיבלים שבארץ הוא מעביר לחיפה, כמו פסטיבל מלכות היופי ועוד המון פסטיבלים, והגיע הזמן גם פסטיבל, בוא נגיד, סרטי הספורט, זה מבורך, ואני בטוח שזה גם יצליח, כמו כל הפסטיבלים שבחיפה. בעיר שנבנה בה היכל כדורסל בינלאומי, אצטדיון כדורגל בינלאומי, והיא גם עיר פעילה ובריאה בהחלטת הממשלה, אפשר להגיד שזאת עיר הספורט של ישראל? אפשר להגיד שחיפה נמצאת על המפה. בהחלט בשנים האחרונות אנחנו עדים לתנופת פיתוח ראויה לשבח. החל מאליפות העולם בשייט והכשרת החוף השקט כמתחם ברמה אולימפית מאוד גבוהה לשייט, והפעילות שם נמשכת. ועוד לפני כן, אליפות אירופה באופני ערים שהייתה כאן בקרמל, ראויה לכל המחמאות. הייתי רק לפני מספר שבועות באליפות הארץ באופני כביש, שגם היא נערכה בחיפה. וכפי שאתה אמרת, האצטדיון הכדורגל, האולם ברוממה, אנחנו רואים שיש כאן תנועה מאוד מאוד חיובית. תוסיף לכך את האגודות הוותיקות של העיר הזאת, גם מכבי חיפה, גם הפועל חיפה, הם כפחות מבעבר, אבל אנחנו מקווים שיש לה עתיד גדול לפניה, ושאר הקבוצות החיפניות, לצד התמיכה העירונית שניתנת בצורה מאוד משמעותית, לא רק לספורט התחרותי, כמו שאתה כל כך יפה ציינת, גם בתוכנית הלאומית לאורח חיים פעיל ובריא, שבה משרדנו מסייע, ביחד עם משרד הבריאות ומשרד החינוך, כדי להפוך את כל האזרחים לפעילים יותר, בריאים יותר והישגיים יותר. יכול להיות שבמדינה שלפעמים הספורט לא נתפס כתרבות, התרבות לא תמיד מתחבר לספורט, יכול להיות שדווקא אירוע כזה כמו היום, פסטיבל סרטים, סרטי ספורט, יכול לשנות לנו אולי את התפיסה ואולי להביא גם לתוצאות. אני חושב שיש הרבה מאוד גורמים שתורמים בתהליך להפיכת ספורט לתרבות ראויה לשמה. אחד מהם, הקולנוע. אנחנו נמצאים כאן הערב עם מבחר גדול של סרטים, 21 סרטים שיוצגו בימים הבאים, ממדינות שונות, בענפים שונים, שבהחלט שופכים אור ומאירים באלף את פסיפס הספורט, את היותו מורכב כל כך, יפה כל כך, מרגש כל כך. ואני באמת מאמין שצופים שצופים באירועים האלה, מי מהם שעדיין לא פעיל בספורט, יכול בהחלט לראות את זה כגורם מניע להתחיל לעסוק בספורט, שהרי הגיל לא קובע בספורט.